שוכב לו מת, מחוסם באפר, שם שוכב לו פרטיזן עברי. פרטיזן עברי. ומתי שרתם את זה? כשהיינו בפלמ"ח. מסביב למדורה? לא יודעת, אני לא זוכרת. די, בשיירות? לא, בשיירות איפה משר. ומה עם המשטרה שלנו? זה גם כן, אני לא יודעת מתי שרנו. תשאירי לי את זה. המשטרה שלנו היא מחשימה לנצח, רוקדת עלי בבא, בכל מקרה של רצח, עלי בבא, בבוקר עלי בבא, בערב עלי בבא, עד חצות הליל. אבינו מלכנו, היא מחשימך לנצח. לא, זה לא היינו עוברים. למה? פחדתם? אולי פחדנו. פחדתם מאבינו מלכנו? יכול להיות. אני לא זוכרת. אבל את יודעת, סיכמנו אבל שאנחנו שרים את המשטרה הבריטית, לא המשטרה שלנו, כי עברו. אבל ככה זה מילים, המשטרה שלנו, נו. אז בואי נשנה את זה, כי לא נעים לי מהמשטרה שלנו. אבל אני לא שרה את זה. איזה עוד שירים? לא זוכרת עכשיו. די, תני לי לישון, אני לא זוכרת. אני לא זוכרת, נו. תשאירי עוד פעם את שם שוכב לו מת. שם שוכב לו מת, מחוסה באפר, שם שוכב לו פרטיזן עברי. זהו? אני לא זוכרת, לא, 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 לא זוכרת המילים. לא, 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 לא. זו שירת הקרב, שירה פרטיזנים, טה לה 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 לה